הגעתם לסדרה חדשה של לשרוד במיינקראפט, וכפי שראיתם אני כאן, כמו שאתם עשיתם, אני עשיתי צ'יטס בלי גיים מוד XP וכל זה אוף, ובונוס צ'סט בא לי און, כאילו ככה שטיפה יעזור לי כזה, אתם יודעים. נחכה. הנה. אוי, לא יצא לי טוב, וזה פסה. את זה ניקח, תביא את זה ואת זה. למה יצא לי? הנה. אבל למה יצא לי כזה קצת נרות? תוארת שם. אני מקווה מאוד שאתם שומעים אותי טוב, אז אני אקריב את המיקרופון לפה שלי. לפה שלי. אני מקווה גם שעוד מעט יצטרף אליי פרטנר חדש. בואו נראה לכם, אני עכשיו משתתף בפרויקט אחד של מיינקראפט. ואני דווקא אהבתי את זה. וככה, אתם יודעים, הצטרפתי לזה ככה בכיף. אז יהיה לי פרטנר חדש לערוץ. אני לא רוצה להביא מדי פרטים כי גם אסור לי, וגם אני רוצה ככה שיהיה לכם איזה הפתעה. אבל כאילו רק במיינקראפט הוא יהיה איתי, רק שתנו, כי זה פרויקט של מיינקראפט. אז בזמן האחרון אני אעלה רק מיינקראפט. וגם מאוד התמכרתי למיינקראפט, זה לא קשור לזה. יופי. ניקח עצים. אני לא רוצה לשעמם אתכם, רגע אני אקח את זה. איך אני לא מגיע לו? שיהיה בריא. יאללה, נאסוף את העצים האלו, יש פה עצים, הרבה עצים. אולי אני אעשה פה את הבית, אני לא יודע. מספיק נראה לי. יופי, מספיק. יש לנו גם אוכל, קיבלנו מהצ'סט בונוס. אז סליחה שעשרתי. עכשיו בואו נלך למצוא מקום טוב לבית. אני רוצה למצוא את זה באזור טוב מאוד, באזור שיש בו חיות טוב. אחרת לא יודע, אולי גם מים, ככה שאני אעשה חקלאות. סליחה אם שמעתם זיקוק או משהו, לא יודע. בטח למצוא משהו בחוץ. אני אוכל. יאללה, בואו. הנה, מקום טוב דווקא, נראה לי. לכם את האמת, אני לא טוב כל כך בלבנות בית, אז תגידו איך אני בונה, וככה תגידו מה יש לשפר. הנה, פה אני אמצא ככה, זה מקום מושלח טוב. יאללה, המחשיך עוד מעט להחשיך כבר. ככה אני אעשה, אני אוציא את הדברים האלו. רגע, קודם כל אני אחשב כמה אני רוצה לעשות את זה מפה. נעשה את זה ככה עד לפה. עד לפה. שמעו, בסדרה הזאת לשרוד במיינקראפט אני רק לבד, כי בינתיים אין לי סרבר. אז כאילו עוד מעט תהיה לי, כי אני עכשיו מנהל חברה. עוד מעט תהיה לי, ואני כמובן אשחק עם עוד אנשים. ככה נראה לי מספיק. ככה לבינתיים אני אעשה איזה מדרגות שם. יאללה, נראה לי אני מתחיל לשעמם אתכם, אז אני אנסה ככל שיותר לדבר, או שאני חופר לכם, אני עוד לא יודע. תגיבו, אל תפחדו, או שאני ארביץ.
באמת מצטערים, אתם שומעים אותי לא טוב. זה בעיה במיקרופון, אני עכשיו חוסך כסף למיקרופון ממש טוב, שהוא עולה 300 שקל, מקצועי. עוד קומה אחת נעשה נראה לי. אוי לא, ההורים שלי באו וזה לא טוב, יכול להיות שהם הפריעו לי. אז אני אעצור את הסרטון אם יהיה לי בעיות, אז אני אמשיך אותו כמובן. נפלתי. עכשיו מה נעשה פה? בית קטן מאוד, בקרוב הוא גם ישתפר, אני מקווה. רגע, בינתיים אני אעשה פה גג. רגע, אוי, זה חוק יצאתי, כמה אני מבלבז, יו. תביאו. רגע, אבל באמת, מה הייתי עושה בלי הדבר הזה? איך שקוראים לזה? בלי הסונקס, אקס, כולי, אם הבנתם. יופי. אני צריך ללכת לאסוף עוד עצים, כי אני רוצה את הבית הזה מאוד גדול. אני אוציא את זה פה, ככה, יופי. נראה לי שחשבתי את הבית הזה קצת קטן, קצת, זה לא מילה, מאוד קטן. נשפר אותו, נעשה עוד קומות. איזה מוכר אני עושה? אני לא עושה אותו צבע בכלל. אוקיי, בינתיים אין לי עוד, נראה לי אני אלך לחצור לחצים. רגע, אני אעשה פה כניסה קטנה. יופי, אני אקח את זה, שלי 2 ככה לחסום, אחרי זה נעשה דלת. לכן באמת אני מתחיל, ואני אף פעם משחק הישרדות, כי אני כל הזמן נעשה, אני או VIP, מביאים לי דברים. אני רק, PvP וכל זה. אז באינטרנט אני ככה טיפה אלמד, יש לי מדריך אחד, איך להכין מלא דברים. אני אשלח את המדריך הזה למתחילים, כאילו מי שהם למתחילים אני אשלח את זה. מי שלא כל כך מבין ורוצה לדעת, אני רוצה לעזור לו, באמת לכל אחד ואחד אני אעזור. וגם מתי שהערוץ יהיה פתוח, אני אעשה, איך קוראים לזה, סרבר לערוץ, ליוטיוברים, שכל אחד רק מ-40 סאבים יוכל להיכנס, באמת, 40 סאבים זה הכי קצת שאני יכול לעשות, ואולי אני אעלה את זה אפילו. מתחיל להישבר לי, נראה לי אני אלך, אולי אני אלך לחצוב, אני לא יודע כל כך. אני אלך לחצוב, פה אני אתחיל. אני צריך קאבלסטון, אני אעשה לעצמי פה, אני אכין לעצמי, איך קוראים לזה, אני אכין לעצמי, אתה יודע שם, אני לא יכולים את זה באנגלית, תנור אני אכין לעצמי, למרות שהמיינקראפט שלי באנגלית, הנה, אתם רואים. נפרנוס, נראה לי קוראים לזה, לא יודע. בפרק הזה אני רק רוצה לבנות את הבית, אני לא יודע אפילו למה אני הולך לחצוב. אז בינתיים לא נראה לי אני הולך לחצוב, אני אחזור למעלה. וזה כבשנו גם את טבריה, עלינו על הגל. אני מתחיל לשיר, זה לא נראה טוב. לא, זה לא שזה לא נראה טוב, זה לא נשמע טוב.
אפשר לפתוח את זה, זה בד. טוב, יש לנו את זה. עכשיו מה נעשה? ניקח, יש לנו זה, אז נכין לנו רגע. אני אכין לעצמי גם חרב, נותנים לי ליתר ביטחון. רגע, יופס, איזה באסה, לא מספיק לי. כבר מתחיל הלילה ועוד לא עשיתי לעצמי גג. טוב, בינתיים אני אסיים פה. יאללה, מהר. אני מקווה שלא שממתי אתכם בפרק הזה. בפרק הזה, כמו שראיתם, אני רק בניתי את הבית הקטן והחמוד שלנו. בוא נגיד הבית הראשון שלי במיינקראפט, נראה לי שבניתי. וגם אני חורש של פאקשנס, כאילו אני לא עושה את זה, אני כאילו מתחבר לטובים כאילו וכל זה, אז כנראה שעוד מעט אני אתחבר לאיזשהו פאקשן. אוקיי חברים, בפרק הזה שיחקנו במיינקראפט, לשרוד במיינקראפט, הסדרה החדשה שלנו. אז אם נהניתם תנו לייק, סאב, נתראה בהמשך, יאללה ביי.